מאמין באהבה, ריקוד של ויקטור גבאי, שר אורי פיינמן, פנים לכיוון ההתקדמות, אחיזה גבוהה קסקסית, לכיוון ההתקדמות רגל חיצונית. אחד, שתיים, עוזבים את יד ימין הצידה לאחור, מסובב את הבת קדימה, שתיים, ועוד שתיים לפנים על קו המעגל. ממשיכים קדימה על קו המעגל, בין שמאל בת בימין, אחד, פונים, שלוש, ארבע, פונים כשיד שמאל אוכלת יד שמאל, יד ימין של הבת, הכתף שמאל של הבן. משקל, לאחור, במקום, הבן פונה שמאל, הבת שתיים קדימה אל הבן. כפיפה אל הבן, שתיים אל הבת. בואו ניקח את כל החלק, מההתחלה, פעם אחת ברצף. אחד, שתיים, הצידה, לאחור, סובב, את הבת, קדימה, שתיים. פונים, שתיים, שלוש, ארבע, משקל לאחור, הבן פונה שמאלה אל הבת. כאן אנחנו פנים אל פנים בקו המעגל, כשהבן עם הפנים לכיוון ההתקדמות. זאת אומרת, כפיפה אל הבן, בן בשמאל לאחור, בת בימין אל הבן. אל הבן, אל הבת, יחסים פנימה, חילוף סיכול, שתיים, שלוש, ארבע. משקל יוצאים שתיים החוצה, מתח, מסובב את הבת לתחילת הריקוד. חוזר שוב, שתיים, שלוש, ארבע. סובב את הבת קדימה, שתיים. אחת, שתיים, פונים, ארבע, לאחור. בן פונה שמאלה אל הבת, אל הבן, כפוף אל הבת. פנימה, שתיים, שלוש, ארבע. משקל יוצאים החוצה, מתח, החלף, סיבוב של הבת. כאן הבן נכנס פנימה בחלק הבא, בשמאל, הבת בחוצה בימין. אחד, שתיים, פונים אצבעות, ומסתובבים אחד אל השני, הבן ימינה, הבת שמאלה. אחד, שתיים, שלוש, סיכול, משקל, החלף מקום בסיבוב מאחורי הבת, שלוש, חזרה, שתיים, שלוש. כאן אנחנו מסיימים פנים אל פנים, כשהבן עם הגב למרכז המעגל. כל החלק הזה, יחד, להסתכל. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. פנים אל פנים כשהבן עם הגב למרכז המעגל. ממשיכים בין בימין ועד בשמאל כמו שפתמה עם אחיזה גבוהה. אחד, שתיים, שלוש, לאחור, תימני, שלוש, שיוף. צידה לאחור, שלושת רבעי סיבוב, הבן ימין הבת שמאל לאחור, אחת אצבעות. ואז שוב חוזר כל החלק. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב. 2, 3, 4, משקל, 2, 3, 4, משקל, 2, 3, 4, שפתי, הרם לאחור, 2, 3, שיוף, הצידה לאחור, סיבוב, לאחור, 2, 1, מההתחלה, מוזיקה. לילה בהיר בצל שחור פוסע על הקיר, אלף מחשבות עוברות בראש ואין מחר, ואולי הכל כבר נגמר. שקט בסביבה אבל הלב מלא ואין שלווה, איך יכולת ללכת עולמי עליי חרב, ואני יודעי מאוהב. אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, כואב אותך אישה, זה לא נמוק, זה לא נמחק, אני חולם אותך מבעד למרחק, ואת מכלול כוחי, אני עוד מאמין באהבה, ליבי שר, ליבי בר. למה אישה אהבתנו היא כל כך קשה, וברגע מה אני מביט שוב לאחור, איך יכולת אותי כך לנקור. חרטה על כל האהבה אשר הייתה, אלוהים ישיב לי את כוחי במתנה, לא מוריד ראשי, לא נכנע. אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, כואב אותך אישה, זה לא נמוד, זה
אני חולם אותך מבעד למרחב ואת לכלות כוחי אני עוד מאמין באהבה ליבי שר, ליבי בר עם כל הטעם הצורב של הבגידה